פלטינום פלטי וערב טוב לצופים בבית וברוכים הבאים לחלק הראשון באירוע סיום העונה החגיגי של רסלינג ישראל כאן מההיכל בראש העין שמלא עד אפס מקום. איזה ערב מטורף מחכה לכם כאן. מה אני עוד לא נרגעתי מהערב הקודם יואב? פיליפ חסר הפחד, הותקף באכזריות, העונש מטיל אימה על כל מי שנקלע בדרכו והחברות של קן קרביס וטל ברון התפוצצה לכולנו בפרצוף. נכון מאוד שרון, הפרק הקודם השאיר אותנו עם הרבה שאלות פתוחות כמו מה יהיה עם המקום הפנוי של הפרופסור דניאל שחר בטורניר האליפות, מה בדיוק יקרה בקרב של יונתן ברק מול הנמר הלבן ויובל גולדשמיט, והאירוע המרכזי שלנו להערב, קרב הנשים הראשון של רסלינג ישראל. האם שירה סיני בהדרכתו של שי חי, מאסטר הקראטה האימתני, תעשה היסטוריה ותנצח את נועה מנור שתיכנס לזירה בליווי המאמנת שלה, האלופה האולימפית אבישג סנברג. זה הולך להיות קרב היסטורי. היסטורי? נראה לי שזאת נועה מנור שתהפוך להיסטוריה בקרוב. אני מקווה בשביל שירה סיני שהיא לא מזלזלת בנועה מנוע כמוך, אחרת זה יכול לעלות לה בניצחון. אבל לפני כל זה אנחנו פותחים את התוכנית בקרב הזוגות שכל המדינה ציפתה לו. Better Together, הלוא הם טובים השניים, יתמודדו מול הקנדי קראשרס, וזה יקרה ממש עכשיו. רסלינג ישראל, אנחנו מתחילים. תכינו את המדבקה האדומה, הקנדי קראשרס כאן. ברוכים הבאים למסיבת הממתקים של הקנדי קראשרס סלש מסיבת פרידה מטובים השניים. הדר הורוביץ, אורי גולד, מתאבקים בכל רחבי ארצות הברית. פיליפ טס עד למיאמי להביא שני ליצנים, לבנות איזשהו מחלקת זוגות. אמרנו שהיינו חייבים להביא לכם איזה מתנה מאמריקה. והקנדי קראשרס לא עובדים ככה. בהצלחה. מה חשבתם שהבאתם עוד צוות מתאבקים? שי קראשר תופס אותו ברגל? שבאמת תהיה פה דיוויזיית זוגות? אורי גולד הפסיד את הקרב בגלל הקנדי קראשרס. יש לכם פה רק זוג אחד בישראל. אדי בולדר להדר הורוביץ על מקום בשלב הבא בטורניר. זה יהיה קל כמו לגנוב סוכריה מתינוק שהולך ללמוד איך עושים את זה באמריקה. וביתה של בולדר, השותף שלו. מסיבת פרידה מטובים השניים. בולדר מנצח את הקרב הזה. אני לא מאמין שגם אורי גולד וגם הדר הורוביץ לא ממשיכים בטורניר. הצליח לכם! שאפו! אבל יש דבר אחד שכן נשאר לנו לומר מול הקהל הפסיכי הזה. אנחנו הצמד הכי טוב שאי פעם יצא מפה! קרב זוגות, הקנדי קראשרס, טובים השניים, בלי טריקים, בלי שטיקים, נקי! וואו. קנדי קראשרס, את הצוות מתאבקים הכי גדול שהיה פה אי פעם. טובים השניים. הם שניים היותר טובים וטובים השניים. וואו, איזה קרב זה הולך להיות. איזה עימות מטורף. גבירותיי ורבותיי, הקרב הראשון שלנו לערב הוא קרב זוגות. מישראל, במשקל משותף של 197 קילוגרמים, הצמד הכי טוב בישראל מאז ומעולם, קנדי בולדר, שי קראשר, הקנדי קראשרס. הצמד הוותיק הזה מגיע לכאן להראות לטובים השניים מי הצמד הטוב ביותר בישראל. שים מדבקה אדומה, יש כאן סוכר בצריכה גבוהה, הקנדי קראשרס בהיכל רסלינג ישראל. השניים האלה מכורים לסוכר והם ממלאים גם את הקהל שלנו בסוכריות וממתקים. הם רוצים להראות לחבר'ה ממיימי
מי הצמד החזק ביותר כאן ברסלינג ישראל. שים לב, שים לב, שים לב! שי קראשר! איזה ביצוע מדהים! ככה נכנסים לזירה אצל הקנדי קראשרס. והיריבים שלהם במשקל המשותף של 160 קילוגרמים, אורי גול והדר הורוביץ, טובים כמה חיכית? המון זמן, ממש למה חיכיתי לקרב הזה. הנה הם טובים השניים שזופים מתמיד, מסוטטים מתמיד. הקהל אוהב אותם והם מזנקים עכשיו לזירה. הקראשרס משאירים להם את הזירה ריקה. המתכננים בקנדי קראשרס. נזכיר, אורי גולד והדר הורוביץ לא העפילו בקרבות היחידים, על כן יש להם הרבה מאוד מה להוכיח. לא, הדר לא רוצה חלק מזה. הדר מעדיף להישאר מכנסיים עליו. הוא לא רוצה. טובים השניים עם תלבושת חדשה ואחידה. ככה עושים במייאמי, תלמד. הקנדי קראשרס בתחתונים, טובים השניים במכנסיים צמודים. נראה מה יעבוד יותר טוב. קנדי בולדר מטפס אל הזירה. שני הצמדים הכי טובים שהרסלינג הישראלי ייצרו מתמודדים כאן ברסלינג ישראל לחתיכת קרב. הקנדי קראשרס כל כך הרבה שנים בסצנת האבקות. אפשר לומר שטובים השניים גדלו על הקנדי קראשרס. נכון מאוד, אנחנו שמענו מה קנדי בולדר אמר, וזה נכון, וזה חלק מהסיפור היפה פה. תשמע את הקהל, יואו! הקהל כאן בטירוף, ואנחנו יוצאים לדרך. קנדי בולדר והדר הורוביץ כרגע בזירה. מתחילים עם לוקאפ וישר האמברייק של הדר הורוביץ. בולדר הופך ועוד לוקאפ. האמברייק משלו, עכשיו הפיכה משלו. כמה כוח יש לקנדי בולדר. יפה מאוד. קנדי בולדר המתאבק הוותיק ביותר בליגת רסלינג ישראל. הם לא חסכים זמן. השניים האלה לא מבזבזים זמן, וכבר שולפים את המכות החזקות ביותר שלהם. הרבה היסטוריה אישית בין השניים האלה, אני לא מאמין למה שראיתי. קנדי בולדר לוקח רגע להתאושש מהסתירה המצלצלת הזו שקיבל מהדר הורוביץ. שמישהו יענה לטלפון. הדר הורוביץ אמר לו, מה, אתה לא שומע? עוד לוקאפ. אל תחסוך זמן, בולדר. קראשר נכנס. הופה, שניהם עם ארדק. התרגיל הזה בעצם מוציא את הכתף מהמקום? כן, למרות שהאחיזה פה היא ריסט לוק, בפרק כף היד. אבל הדר הורוביץ הופך את זה להדוק משלו. שופט. השופט מנסה להפריד ביניהם. כן, הוא צריך. הוא חייב להפריד ביניהם והוא מצליח. הדר הורוביץ נראה שהגיע חדור מטרה מתמיד. מה קורה פה? שי קראשר חייב סוכר. זה כל הקסם, יואב. זה כל הקסם. שי קראשר חייב סוכר. הבן אדם מכור לסוכר. בלי סוכר הוא לא יוצא מהבית, ובלי סוכר הוא גם לא נכנס לזירה. הוא נוכל, קוראים הצופים כאן באולם. והנה הדר הורוביץ מכניס את אורי גולד. הופה. הופ. לא, רגע, מה הוא עושה שם?
מה הוא עושה שם, יואב? לא, לא, אל תפתח את הפה, לא, לא! מנוולים השניים, דוחים השניים, מה זה, תתביישו לכם! בואו נראה את זה שוב! תראה, טכנית, אני לא יודע איך לקרוא לדבר הזה, אבל... אתה ידעת שהם אוכלים מפה לפה? קנדי בולדר בזירה. איזה כיף שימי הקורונה תמו. קנדי בולדר והדר גולד. אוקיי, סליפר על אורי גולד. אורי גולד. מפעיל המון לחץ. שמענו את קנדי בולדר מספר איך אורי גולד היה צופה בו בתור ילד, מתאמן בזירה, ולאט לאט נכנס לתחום. כן, כן. והיום מול המנטור שלו. גם הדר הורוביץ וגם אורי גולד. אחד בגיל 11, השני בגיל 13. וואו. למה הוא נותן לו זמן לקום? שמישהו יחזיר לקנדי את האף למקום. קנדי בולדר מתאבק מנוסה מאוד, הוא לא מוותר בקלות. הוא האחרון שיוותר כאן ברסלינג ישראל. שי קראשר רוצה להיכנס, אבל עם הביצועים שלו בזירה... תופס לו את הראש להדלוק. שים לב, קראשר, מה? מה הולך פה? הופ, הופ, הופ. אוי, לא! לא באמת, לא באמת! חוסר תיאום בין הקנדי קראשרס! בולדר מפיל את קראשר! עכשיו האיש החוקי זה הקראשר כמובן. והנה טובים השניים מוכיחים שהם באמת טובים יחדיו. אוי, לא. מה הם מתכננים? שום דבר לא הולך לשי קראשר היום בזירה. נכנס חזרה. הם מפליקים לשי קראשר. מה זה ההשפלה הזאת? חצופים השניים. שי קראשר נופל על הקרקע. ככה לא מתייחסים לקראשר? ככה לא מתייחסים לקנדי קראשרס? אחד המתאבקים הוותיקים ביותר כאן ברסלינג ישראל. גם לקחו לו את הסוכריה מהפה וגם העיפו אותו מהזירה. טוב, הקנדי קראשרס חייבים להתארגן מחדש, לקחת אוויר ולחשוב על הכל מחדש, כי בינתיים זה לא עובד. בינתיים טובים השניים עם ידם על העליונה, מרגישים את הניצחון בהישג יד, ממש כמו לקחת סוכריה משי קראשר. חזרנו עם בולדר והורוביץ. הנה הורוביץ עכשיו. בעיטה כפולה משני הצדדים שמנחיתה את בולדר למזרק. חביבי, יש סיבה למה טובים השניים, או יותר נכון בשמם הבינלאומי Better Together. עושים חיל בכל היבשת. הם גרים בפלורידה, והם מופיעים בכל רחבי היבשת, והם עושים באמת, הם יגיעו לרמות הכי גבוהות, אני בטוח. אורי גולד מול קנדי בולדר. טוב מאוד. זו לא מערכת יחסים של מנטור ומתלמד. עוד אחד, יאללה, מה זה כל הביתות האלה? שמישהו יביא אמבולנס לקנדי בולדר, איזה התעופפות של אורי מה זה גולד. השליטה הזו של טובים השניים? הקנדי קראשרס מחוץ לזירה, על הרצפה, על הקרשים, אם תשאל אותי. בואו נראה את המהלך המטורף הזה פעם נוספת. איזה מהם? היו כל כך הרבה. אוף. שתי דרופקיקים ישר לראש. זה לא נגמר כאן, אבל כן, יש לנו גם קרב שממשיך פה. הורוביץ ובולדר ממשיכים בחוץ. שוב קראשר מפריע לבולדר. ומסיח את דעתו של סופר הורוביץ. קיק. ככה עושים את זה, אבא, ככה עושים את זה. הקנדי קראשרס לא מהססים לשחק מלוכלך. תזהר. אורי גולד
מנסה להגיע לקראשרס, והשופט עוצר אותו. בינתיים, בולדר. מה אתה רוצה מאיתנו? מה אתה רוצה מאיתנו? מה אתה רוצה מאיתנו? לא, לא בעמדת השידור. זה לא יכול לקרות כאן עכשיו. אסור לך להגיע לעמדת השידור. בולדר. לא! יש לך מזל שנתפס לך אגב, תוך כדי הרמה הזו של הדר הורוביץ. לא יאמן שגם עמדת השידור שלנו כאן מותקפת במהלך הקרב המשוגע הזה. 1, 2. קנדי בולדר מנסה לסיים את הקרב אך לא מצליח. קראשר נכנס. הייתי אומר שלהיות מכור לסוכר זה הרבה פחות בריא בגיל של שי קראשר. אם כבר להיות מכור לסוכר, אז אולי בגילו של אורי גולד. או הדר הורוביץ. בדי סלאם של קראשר. טאג לבולדר. בדיוק. תעיף אותו. שי קראשר. בוא, קבל את זה. איזה מהלך, ואיך לנו כאן 1 ו2. הדר הורוביץ מצליח להשתחרר. עם כל הכבוד, אתה צריך הרבה יותר מזה בשביל להכניע את הדר הורוביץ. אתה ידעת ששי קראשר הוא גם ראפר? בהחלט. הוציא אלבום לאחרונה בשם המתאבק. נכון. אכן כן, יואב, המתאבק, אחלה אלבום, נשגב מבינתי מאיפה הוא הביא את השם הזה, אבל כן, הוא זמין באפל מיוזיק, בספוטיפיי, בכל הפלטפורמות. הסליפר הזה יכניע את הדר הורוביץ? אני לא יודע אם יכניע אותו, אבל לפחות יחליש אותו. כל המטרה פה זה לחסום את קנה הנשימה. הוא לא יכול להתאושש בלי לנשום, אתה מסכים איתי, נכון יואב? אני מסכים איתך, ואני רוצה להגיד לך שזה אחד מקרבות הזוגות המטורפים ביותר שיצא לנו לראות כאן ברסלינג ישראל. בהחלט. הופה, פעם פנדל סלאם? לא, הוא הופך את זה. הורוביץ הופך עליו. לא. עובר לטובים השניים, לא. איזה פליינג. איזה. בואו נראה את ההתעופפות הזו בהילוך חוזר. לעמה המעופפת הזאת, הישר מהחבלים, בום. זה נכנס. ושים לב לאורי גולד, מת להיכנס כבר. אבל הדר הורוביץ צריך להגיע לטג. אם בולדר יודע איפה הוא נמצא, הוא צריך למנוע ממנו את זה. הוא מחפש את קראשר לטג משלו. קראשר בכלל לא בפינה. קראשר רואה את אורי גולד שם, ומונע להורוביץ להגיע אליו. הוא לא בפינה בשביל זה. אוקיי, כמה חוכמה, כמה ניסיון. כמה ערמומיות יש לשי קראשר. יפה מאוד. אוי לא. קנדי בולדר מנסה לגמור את זה 1, 2, הדר הורוביץ לא נותן לו. ויש לו מזל כי אורי גולד לא נמצא שם בשביל לשבור את הספירה. יאללה, איזה קרב. קראשר תופס את הראש, בולדר לא מבין איך הוא לא הצליח לגמור עדיין את הדר הורוביץ. הקהל קורא בשמם של טובים השניים. האם זה יעזור להדר הורוביץ להתאושש, לעמוד על רגליו ולחזור אל הקרב? הקהל מת על שניהם, שני הצמדים, ובצדק, הם נותנים את הכל. איזו סתירה משפילה. וקנדי בולדר נמאס. אני לא בטוח. נראה לי שהדר הורוביץ רק ידלק מכל הדבר הזה. קנדי בולדר מטיח בו תורה. הנה. וזה רק מחמם את הדר הורוביץ. אוי. מי שחטף את המכה כאן זה שי קראשר שבכלל מחוץ לזירה. ראית מה הזה? יואו! והנה!
תשמע את הקהל הזה, כולם מאחורי אורי גולד. אורי גולד עם ביצוע מטורף כאן בזירה מול הקנדי קראשרס. הוא מתחמם, הוא מתחמם. סופר קיק, אבל לא, זה לא הצליח. הופלה. סופר קיק שלו. בעיטה מטורפת של קנדי בולדר, שתופס עכשיו את הדר הורוביץ באוזניים, הוא מטיח אותו בחברו. רגע, שים לב לזה, שים לב לזה, יואב. הם מתכננים כאן! יש לנו פה סטרייק! הקנדי קראשרס משחקים גם באולינג, לא רק מתעמקים בהיאבקות. כמה ניסיון יש לקראשרס! התיאום הזה ביניהם! 1, 2, לא מצליח! אני לא מאמין לך. אורי גולד משתחרר, בואו נראה את המהלך הזה שוב. חייבים לראות את זה שוב. אני לא מאמין שאורי גולד יצא מזה. שים לב. וואו, איזה ביצוע מושלם. הקהל פה בטירוף. איזה תיאום יש בין שי קראשר לקנדי בולדר. חביבי, לא סתם צמד כזה. כל כך ותיק. מה קראשר מתכנן פה עכשיו? אוי, לא. קנדי בולדר עומד על החבלים. הורוביץ מעיף אותו. ואורי גולד מנצל את המהלך הזה כדי להשתחרר מהאחיזה של קראשר. מפחיד אותו ב3, 2, ואין לנו פה 3. קראשר לא מוותר. קראשר ינסה לגמור את הקרב. 2, לא. וואו. אורי גולד מצליח להשתחרר. בינתיים, הורוביץ וקנדי בולדר ממשיכים להיאבק מחוץ לזירה. בדיוק, אבל בולדר למטה. אורי גולד, 1, 2, לא מצליח לגמור את הקרב הזה. איזו בעיטה. סופר קיק פארטי. שמפילה את קראשר. הוא חייב סוכר, הוא חייב סוכר. שמישהו יביא לו מרשמלות. הקהל פה מעודד את טובים השניים. השאלה אם הם יצליחו למצוא את הכוחות בעצמם. בולדר, תעשה משהו, בולדר! הנה! בולדר משתחל לזירה, הורוביץ רואה אותו. אוי, לא. והם מבצעים פה תרגיל משותף. לא נכון. תראו מה הם עושים לקנדי בולדר. קצת כבוד לדור הוותיק של רסלינג ישראל, חברים. תראו את טובים השניים, הם פשוט בטירוף. מתפוצצים השניים על שי קראשר. בואו נתאמן סופר קיק. הוא למטה, זהו, זה חייב להיגמר. יש לנו פה 1 ו2 ולא! שי קראשר! איך? מצא בתוכו עוד ביצת הפתעה אחת. איך זה קרה? בואו נראה את המהלך הזה פעם נוספת. תראה את זה. בום! קראשר מתרסק לרצפה. אני לא מבין אילו כוחות יש לשי קראשר בשביל לצאת מהדבר הזה. בן אדם הזה אוכל שוקולדים. אולי? אוכל גומי. אולי זה הסוכר. אוכל סוכריות. אולי זה האינסולין שהוא כל כך גבוה עכשיו. אני אנסה את זה. יכול להיות שזה הסוד שלו, פלטינום. יש לך הרבה מה ללמוד. קראשר חוזר לעניינים. תראו אותו. קנדי בולדר על החבלים. זה מה שהם ניסו לעשות מקודם, יואב. הם מנסים לעשות את התרגיל המופלא שלהם. לא מאמין לך. הפעם זה מצליח. וואלה ראש. קלוזר. 2, 3. כן. איזה ניצחון מטורף של הקראשרס. המנצחים בקרב, הקנדי קראשרס. איזה קרב זוגות מדהים. אמרתי לך, יואב. הקנדי קראשרס זה הזוג הכי טוב שיש לנו. ולא כל העליהם הרוח והצלצולים שהביאו במיוחד ממיימי. זה למה אני תמיד קונה רק כחול לבן. בואו נראה שוב את הסיום המטורף של הקרב הזה. יואו.
וואו, שימו לב לקלוזל הזה! מוכר לכם מאיפשהו? מדהים. הקראשרס עדיין חוגגים בזירה. שים לב לחיוך הניצחון של קנדי בולדר. הקראשרס חוגגים בזירה. טובים השניים כאן מתחת לעמדת השידור שלנו, לוקחים אוויר. אין ספק שהערב הזה הוא הערב של הקנדי קראשרס, אבל אי אפשר לבטל את המאמץ ההירואי שטובים השניים נתנו כאן, ואני בטוח שעוד נזכה לראות אותם שוב בזירה. אבל עכשיו בואו נעבור הרחק מהזירה אל מאחורי הקלעים, כדי לראות האם הבעלים של רסלינג ישראל, יונתן ברק, יצליח סוף סוף לפתור את המהומה שנוצרה בגלל המקום הפנוי בטורניר של רסלינג ישראל. כן, הגיע הזמן שישימו כבר סוף לפרשת דניאל שחר גייט. יונתן, מה עם המקום של דניאל שחר בטורניר? תן לי את ההזדמנות להרוויח אותו. כמה הזדמנות אתה צריך לקבל, ריקסון? תן למישהו אחר! אם למישהו מגיע פה הזדמנות זה לי. לך? כן, לי. אתה לא שווה את זה. מישהו מגיע פה. זה היה פוקס. זה היה פוקס. אם לי מגיע, גיא שקד רימה אותך. ממני. הוא רימה אותך, מה אני אגיד לך? אפס. חברים, דפקו אתכם, דפקו אותי, דפקו אותו, דפקו את כולנו. ברוכים הבאים לרסלינג ישראל. עכשיו, אני לא הולך לספר לך שמגיע לי הקרב הזה כי דפקו. אני גם לא הולך לספר לך שהרווחתי את הקרב הזה ב-20 שנה שנתתי לעסק, כדי שבכל מקום בעולם ידעו מי זה קן קרביס ומה זה רסלינג ישראלי. אני כן הולך לספר לך שגם אם אני צריך לזרוק מפה את כולם, אחד אחד, אני לא הולך עד שאני מקבל את ההזדמנות הנוספת לטורניר. אתה צודק. מה אני אגיד לך? כולכם צודקים, בסדר? הדבר הזה יצא משליטה. הדבר האחרון שאני חשבתי זה שיתקפו את החבר הכי טוב שלי ושאשתי תהיה בקרב עם שירה סיני. כל הסיטואציה הזאת מעבר לשליטתי. אבל יש דבר אחד שהוא כן בשליטתי. אני קובע איזה קרבות יהיו. אז אני אומר לכם שאם כולכם רוצים את הספוט הזה, ואתה אמרת, איך אמרת? שאתה מוכן להעיף אותם אחד אחד? אז למה שלא נעשה פה באטל רויאל? עוד לא היה לנו באטל רויאל ברסלינג ישראל. כשאני אומר את זה באטל רויאל זה נשמע לועזי. התכתשות מלכותית. ככה נקרא לזה. שבוע הבא, פה ברסלינג ישראל, התכתשות מלכותית על הספוט האחרון בטורניר. ושהטוב ביותר ינצח. חברים, תסלחו לי, יש לי עוד דברים. אתה רק נצח? אני אזרוק אתכם מהרשמים. בסדר, תתכוננו כולכם, כי אני זורק אחד אחד. באטל רויאל, הולך להיות לנו באטל רויאל מרובה משתתפים? אל תאמר באטל רויאל, תאמר התכתשות מלכותית. כן, כן, סוף סוף נסיים את הפרשה הזאת, כי כל מתאבק שמאמין שהמקום הפנוי בטורניר מגיע לו יוכל להיכנס לזירה, והאחרון שישאר לעמוד בה יוכרז ללא עוררין כזוכה במקום הפנוי ברבע הגמר. אבל כל זה יקרה בחלק השני של אירוע סיום העונה החגיגי של רסלינג ישראל. ועכשיו מה קורה כאן? למתן כץ יש מספר דברים שהוא רוצה להגיד לכם. בואו נעבור לזירה ונשמע מה מתן כץ, המתאבק הצעיר ביותר בטורניר, שרוצה להוכיח שגם הוא יכול להיות בליגה של הגדולים. מה אתה רוצה, ילד? שלום, רסלינג ישראל! אני מתן כץ, ולמי שלא יודע, היה לי קרב טורניר מול גיא שקד. בורומטי! גיא שקד הביא לי ביתה לביצים, ומי שלא ראה את זה מוזמן לצפות. כולנו זוכרים איך הסחורה החמה רימה בקרב. כן, אני צעיר. כן, אני חסר ניסיון, אבל אם אני יודע משהו, זה מתי הם מרמים אותי. אני לא פה להגיד שמגיע לי עוד קרב, אבל אני פה להוכיח שאני שייך לרסלינג ישראל! הקהל אוהב את זה, אבל נראה
יש מי שבא לפה לענות למתן כץ. אוי, לא. טל ברון! והוא כבר מביא איתו את השופט? חבל למתן כץ על הזמן, תברח! תברח מתן כץ! טל ברון מגיע עכשיו לזירה לקרב פנים אל פנים עם מתן כץ. מתן כץ, רצית להוכיח שאתה בליגה של הגדולים? זו ההזדמנות שלך. טל ברון. רגע, אז הולך להיות לנו קרב עכשיו? הולך להיות פה קרב בין טל ברון למתן כץ. אוקיי. איזו מסה, איזו עוצמה יש לבן אדם המטורף הזה. מתן כץ מקבל את טל ברון מאוד מאוד עצבני, מאוד מאוד נסער, אחרי שהוא שלט גם על גיא שקד וגם על אספן רוזין בקרב הטקטים בפרקים הקודמים. אבל תראה את מתן כץ, תראה איזה ביצועים. דיברתי מהר מדי. נו באמת. או שלא. איזו זריזות מתן כץ. אוי, זה אפרקט, אבל לא, זה לא מזיז את טל ברון, שים לב. וואו. טל ברון מגיע ללא רחם. זה שורף. תראה איך הוא משליך אותו, כמו בובה. מתן כץ עוד עלול להתחרט על הנאום הקטן שהיה לו פה מוקדם יותר. הביא את הקרב הזה על עצמו. הוא ביקש הזדמנות להוכיח. הנה, קיבלת. טל ברון פשוט מכסח את מתן כץ. טל ברון כבר העפיל לשלב הבא בטורניר. למתן כץ תהיה הזדמנות בהתקדשות המלכותית בבטל רויאל שיהיה כאן כדי לתפוס את מקומו בשלב הבא. ותראה איזה טיפשות. אתה לא רוצה להיות מוכן לקרב הזה. למה אתה צריך את הדבר הזה עכשיו? אתה רוצה להוכיח את עצמך? תוכיח את עצמך שם. הופה. מתן כץ עוד עלול להגיע פצוע להתקדשות המלכותית. לא מאמין לך. האם מתן כץ יעשה את זה? ספרינג בורד? הוא מצליח להוריד את טל ברון, אבל לא להפיל אותו מהרגליים. טל ברון מצליח לשמור על שיווי משקל. מתן כץ מסמל, כנראה מתכונן לעוד ספרינג בורד. טל ברון ציפה לזה, ועכשיו יש לנו 1 ו2 ו3. אין מה להשוות בין טל ברון למתן כץ. והמנצח בקרב, טל זו הייתה טעות מצידו של מתן כץ לשים את כל הביצים שלו בטל אחד. אני לא יודע אם אני יותר מזועזע ממה שראיתי בקרב או ממה ששמעתי מהפה שלך עכשיו, שרון, אבל בוא נראה שוב את סיום הקרב הזה. אחרי פליינג, שימו לב, ספרינג בורד של מתן כץ שנכשל ישר לתוך הספיינבסטר של טל ברון. שלום ולילה טוב. אין ספק שמתן כץ הביא את הדבר הזה על עצמו. עכשיו הגיע הזמן שנדבר על מה שקרה כאן בתוכנית הקודמת. אתה מתכוון למה שעשה כאן העונש? לא, אני מתכוון למה שהנמר הלבן ויובל גולדשמיט עשו לג'נרל מנג'ר של רסלינג ישראל, פיליפ חסר הפחד. תניחו לפיליפ עכשיו. אתה יודע מה? קיבלת. אין בעיה. מה הנמר הלבן עושה כאן לפיליפ? אנחנו עכשיו יכולים לעדכן שפיליפ חסר הפחד לא יהיה איתנו כאן הערב. כן, הוא ייעדר מהמסקים שלנו עוד הרבה מאוד זמן. וליונתן ברק יש הרבה מה להגיד על מה שהנמר הלבן ויובל גולדשמיט עשו לחברו הטוב ביותר, פיליפ חסר הפחד.
החשבון. הוא בא לכאן כדי לתת הצהרה את הבעלים של רסלינג ישראל, שגם חברו הטוב נתון לאיומים וגם אשתו נתונה לאיומים, והוא לא יסבול זאת יותר. וגם הארגון שלו נתון לאיומים על ידי הנמר הלבן. כמה איומים על בן אדם אחד. מה עובר על משפחת ברק בימים אלה? אתם יודעים, כשפתחתי ארגון רסלינג לא חשבתי שכל כך הרבה אנשים שאני אוהב יחטפו מכות. פיליפ חטף מכות, נועה חטפה מכות, ועכשיו הנמר הלבן רוצה לתת לי מכות. הנמר הלבן לא יודע למה הוא נכנס בכלל. הנמר הלבן הולך לחטוף ממני מכות. תראו מי נכנס עכשיו. העימות הזה לא מפסיק להתחמם. הקהל קורא לו הלו קיטי, אבל הוא לא חתלתול, הוא נמר. שיתביישו להם. חבו את המוזיקה. קבו. יונתן, אתה רואה מה אמרתי לך? קנית את כל הדבר הזה, וכולם מדברים וצועקים רק על הנמר הלבן! אתה חייב להבין שלהביא לך מכות אני יכול בכל מקום. אני יכול לתפוס לך בכל מקום ולהוריד לך סתירה, אבל מה שאני רוצה זה שבסוף הקרב שלנו, כשאני אפגוש אותך בזירה הזאת, אתה תיקח את החגורה המאפנה שלך, את הפרצוף המאפן שלך, את השר הג'ינג'ה המסריח שלך, את החברים הסטנדאפיסטים שלך, את הקול הגבוה שלך, תעוף לי מהעיניים, ורסלינג ישראל יהיה שלי! זו הצהרה של הנמר הלבן. אין לך מושג מה אני אעשה לך, נמריקו. אתה רוצה שרסלינג ישראל יהיה שלך? אנשים לא באו לפה כדי לראות אותך. בהצלחה למצוא סטנדאפיסט אחר שיביא לפה כל כך הרבה אנשים ויעשה פה כל כך הרבה רעש. מה הולך פה? מה קורה? מה הולך פה? חן מזרחי נמצא עכשיו בזירה. מה הוא מתכנן? חן מזרחי! אני לא מאמין. מנצח את יונתן ברק ולוקח לו את החגורה של אלוף העולם בקומדיה. מה לעזאזל ראינו כאן עכשיו? אני חן מזרחי ואני אלוף העולם בקומדיה! זה לא עובד ככה. חן מזרחי תקף את יונתן ברק, לקח לו את חגורת אליפות העולם בקומדיה וחבר לציר הרשע של הנמר הלבן ויובל גולדשמיט. אני לא מאמין. ומה שהרבה יותר חשוב זה שאם יונתן ברק יפסיד בשבוע הבא לנמר הלבן ויובל גולדשמיט, ומסתבר עכשיו שגם לחן מזרחי, אז הוא יעזוב את רסלינג ישראל ויעביר אותו לנמר הלבן. אסור שזה יקרה, פשוט אסור שזה יקרה. ולחשוב שעכשיו, אחרי מה שראינו, נועה מנור צריכה לעלות להתאבק מול שירה סיני. אז שתפרוש עכשיו ותלך לטפל בבעלה. אני יכול לראות שוב את מה שקרה כאן עכשיו? אני חושב שחייבים לראות שוב מה שקרה כאן עכשיו. בדיוק! כשחשבנו שיונתן ברק הוא אלוף העולם הבלתי מעורר בקומדיה, הגיח משום מקום הסטנדאפיסט חן מזרחי ותקף אותו ב-DDT. מעניין מאוד לאן כל זה יתפתח בקרב הענקים שיערך כאן בתוכנית הבאה. ועכשיו הגענו לקרב המרכזי של הערב.
מה שהתחיל בטאקל קטן הידרדר מהר מאוד ליריבות הכי נפיצה שראינו כאן ברסלינג ישראל, ותחת ההדרכה של המאמנים שלהם שי חי ואבישג סמברג. הערב נועה מנור ושירה סיני יכריעו סוף סוף מי תהיה האישה הראשונה של רסלינג ישראל. שמע יואב, אם היית אומר לי כשיצאנו לדרך עם כל הדבר הזה שנקרא רסלינג ישראל, שנועה מנור תיכנס הערב לזירה כשאבישג סמברג לצידה ומנגד שירה סיני יחד עם שי חי, הייתי צוחק לך מהפרצוף. אבל זה קורה שרון, זה קורה וזה הולך לקרות ממש עכשיו. קרב הנשים הראשון של רסלינג ישראל. בואו נזכר במסע המטורף הזה שנועה מנור ושירה סיני עברו עד הקרב ההיסטורי שלהן הערב. כשבעלי יונתן ברק החליט להקים ארגון רסלינג ישראלי, אני תמכתי בו. כי זה מה שזוגות עושים. הם עוזרים אחד לשני כדי להגשים את החלומות שלהם. איתי נמצאת כאן באולפן האישה הראשונה של רסלינג ישראל, נועה המנוע. אבל בשבועות האחרונים, החלום של יונתן הפך להיות הסיוט שלי. לא הבנתי, זו לא תוכנית ההפקות פה? מה היא קשורה? ששירה סיני... בוקר טוב, אני שירה סיני ואני המתאבקת הכי קשוחה בישראל. פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם. אבל לא להיות פה. למה את לא מראיינת אותי? אשתו של... מאיימת עליי. אופי פה, אשתו של... זה אזור למתאבקים בלבד. מתבריינת עליי. אני רוצה שתאמני אותי. השיר הזאת הולכת לשבור אותי. אמרתי לך, לעוף. ואפילו... לא בגלל שתמצא אותי ישירה עבורי להזמין. תוקפת אותי פיזית. יכולתי לברוח. אין לי זמן לעשות לך בייביסיטר. בדיוק כמו ששירה הייתה רוצה. רוצה עצה ממני? תנסי להתרחק משירה. אבל לא ככה חינכו אותי. סירי, מה הבית ספר הכי טוב בארץ לקראטה? שירה סיני, ימי הבריונות שלך נגמרו. מעכשיו אני מתכוונת להגיב, ואני אעשה את זה בזכות המנטור ומדריך הקראטה שלי, שי חי! אני לא מאמין, שי חי יאמן את נועה מנור? אז נועה, מוכנה לשיעור הראשון שלך בקראטה? השיעור הראשון, שימי לב טוב טוב, אף פעם לא להפנות את הגב ליריב! אני לא מאמין, זו שירה סיני שהגיעה מאחורי נועה מנור. שירה סיני ושי חי. נועה מנור, זה השיעור הראשון שלך. השיעור השני שלך תעברי בקרב עם התלמידה הוותיקה שלי, שירה סיני. ואבישג סמברג נכנסת עכשיו אל האולם. נועה מנור, אני אאמן אותך. גבירותיי ורבותיי, אנחנו כאן ברגע היסטורי של חתימת החוזה לקרב הנשים הראשון של רסלינג ישראל. את הולכת להיכנס לזירה שלי, וממנה בייבי, את לא תצאי בחתיכה אחת. אולי תסתמי את הפה שלך כבר. הנה נועה מנור. את כולך דיבורים. והאגרסיביות והמעילי אור שלך, את לעולם לא תגיעי לקרסוליים היפהפיים שלי, בובה. אני אשבור לך את הקרסוליים היפהפיים שלך. שירה עוברת את השולחן. שי חי, קח אותה. מי היה מאמין שהיריבה הראשונה של שירה סיני תהיה דווקא נועה מנור? הכינו את הדמעות! לוזריות! אני לא יכולה לעשות את זה. תתערב את זה. לא מסוגל. נועה. תנשמי. תירגעי. תזכרי בכל מה שעבדנו עליו באימונים. אני מאמינה בך. את מסוגלת לעשות את זה. קדימה, מי את? אני נועה. מי את? אני נועה. מי את? אני נועה מנור! מעולה, קדימה, בואי נעשה את זה. עושה את דרכה לזירה, כעת מלווה על ידי המאמנת שלה, המדליסטית האולימפית, אלופת הטייקוונדו, אבישג
וככה לא ראינו אותה מעולם. וואו, יואב, אני לא יודע מה להגיד לך. תראה את הדבר הזה. באמת מי היה מאמין כשהתחלנו את כל הדבר הזה? וכל הכבוד לאבישג סמברג, שהצליחה להוציא מנועה את העוצמה הזאת, את הנחישות הזאת. מיד נראה גם איך זה יעבוד בזירה שלו. עכשיו, הגיע הזמן שנקבל את היריבה שלה, שירה סיני ושי חי. עמדי ישר, אוהבי. יש בך אש, אבל זה לא מספיק. החיים האלה לא מחלקים גביעים לאנשים כי הם נחמדים, את מבינה את זה? לאף אחד לא אכפת אם ישנת בלילה, אם לא ישנת בלילה, אם אתה יפה או לא עייפה. את מבינה את זה? בחוץ מי שמכה ראשון מנצח, ומי שמפסיד שוכחים אותו לתמיד. את רוצה לנצח? רוצה להסתכל בעיניים לכל אלה שאומרים לך שאת לא יכולה? יופי, אתה צריכה לעשות את זה יותר חזק מהם. אתה צריכה להתעלם מהכאב, מאדם. זה ברור? ותזכרי, רחמים יש אחרי הקרב, לא לפני הקרב. את נכנסת לזירה הזאת, את דורסת את נועה מנור, דורסת אותה. את לא מבקשת רשות מאף אחד להיות גדולה, את לוקחת אותה. זה ברור! אני רוצה לראות אש בעיניים שאת נכנסת לשם. דורסת אותה. יאללה. בוא נצא לדרך. והיריבה של נועה מנור מלווה על ידי המאמן שלה, מנהיג צבאית, מאסטר הקראטה, שי חי, האישה הכי מפחידה לרסלינג ישראל. קבלו את שירה סיני. שירה סיני מגיעה לזירה, מלווה במאמן שלה, שי חי. איזה קרב הולך להיות לנו כאן, מעבר לזה שזה היסטוריה וזה קרב האנשים הראשון ברסלינג ישראל. כמה אמוציות יש בקרב הזה, כמה טעם רע בין שתי אלה. שירה סיני אגרסיבית, אנרגטית, אימפולסיבית, כל מה שנדרש. שי חי מתעסק פה עם הקהל. כאן בזירה. אנחנו יוצאים לדרך. קרב הנשים הראשון של רסלינג ישראל יוצא עכשיו לדרך, ומה שירה סיני עושה? מה היא עושה? היא עושה את הטריק הכי ידוע, הכי ישן בספר. וראינו את הטריק הזה לא מעט ברסלינג ישראל. אל תיפלי בזה נועה, היא מושיטה היד. ושירה עושה ממנה צחוק. לפחות היא לא תוקפת אותה, שתגיד תודה. בוא נראה עכשיו האם האימונים של אבישג סמברג הועילו לנועה מנוע. אני מזהה קצת הססנות בתנועה של נועה. תשמע, יחסי ההימורים הם כאלה ששירה סיני לא באמת צריכה איזה טריקים או שטיקים בשביל לנצח את נועה מנור. שירה סיני אכזרית מתמיד. והנה זה מתחיל. וואו, תשמע את הקהל הזה, כולו מאחורי נועה. שים לב לגמישות, לאתלטיות של שירה סיני. מה ששאלה, אין ספק. מה? מסמסת את המנוע. המנוע! הופה! הורידה את שירה לקרקע באחד ושניים, וזה לא הולך. חכם מאוד נועה, ללכת על זה, על ניצחון מהיר. וואו! המנוע אחד, שתיים, שירה מצליחה להשתחרר. שוב המנוע תוקפת. הורידה את שירה לרצפה, שתיים, ושירה פעם שלישית מצליחה לחמוק. זאת נועה מנוע שחיכינו לה. שירה
שירה סיני מתגלגלת החוצה מן הזירה כדי לחשב את צעדיה מחדש. איזה רצף של ניסיונות הצמדה. לא ידעתי שאבישג סנברג יכולה ללמד כאלה דברים. כל הכבוד, נועה המנוע. קדימה מנוע. וואו, תראה את נועה. נועה רוצה ששירה תחזור לזירה כדי שתוכל לנצח אותה כמו שצריך. תראו את המנוע. נועה מנוע לא יכול לחכות. אוי לא, איזה טעות. זו מכה מאוד כואבת. בצוואר. רואים את נועה נאנקת שם מכאבים, ושירה סיני לא מתמהמה. וואו, איזה גמישות. שירה סיני בא לגנוב כאן את ההצגה, גבירותיי ורבותיי. כן, השופט היה חייב לשבור את זה, הוא לא שבר כי שירה פשוט שחררה, כי אם היא לא הייתה משחררת את החניקה הזאת, היא הייתה נפסלת, היא לא רוצה את זה. תראה מה היא עושה. שלא תדרוך לעצמה על השיער. בשיטת העכביש. כל העולם כולו, גשר צר מאוד. היא חונקת את נועה על החבל, והשופט עוצר אותה. שי חי לימד אותה לשחק מלוכלך, ואני אוהב את זה. קדימה מנוע, אבישג סנברג מנסה לעודד אותה. נועה מנוע. נראה שבכוחותיה האחרונים. מה? שירה פשוט מתעללת בנועה מנוע. עושה בה מה שהיא רוצה. שירה סיני התמקצעה בג'יו-ג'יטסו ברזילאי ובאגרוף תאילנדי. יש לה הרבה ניסיון בקרבות. כן, אבל בינתיים מה שהיא עושה היא פשוט משחקת מלוכלך. חניקות, מכות לא כל כך נעימות. היא יכולה הרבה יותר מזה. מנסה סופלקס. מניפה את שירה סיני באוויר. שירה מצליחה לחמוק ומפילה אותה לרצפה. וואו, אם היינו רואים פה סופלקס של נועה מנוע. עוד ניסיון חניקה. השופט עוצר. תקשיב, היא פשוט מנסה לדרוך. זה לא אשמתה של נועה מנוע בדרך. נועה מנור, אשתו של יונתן ברק, הקימה יחד איתו את הארגון המטורף הזה, שבמסגרתו אנחנו צופים בקרב הנשים הראשון של רסלינג ישראל. מה זה התרגיל המשוגע הזה של שירה סיני? היא נועצת את נועה מנור בתוך הרצפה. אני בטוח שאבישג סנברג בכל שנותיה בטקוונדו ובאולימפיאדות לא ראתה מהלך כזה. הקהל מעודד את נועה מנוע. האם נועה תמצא את הכוחות לעמוד על הרגליים ולהוכיח לשירה סיני שהיא האישה הראשונה של רסלינג ישראל? יונתן ברק מתאוששת, משליחה את שירה סיני. ושתי הלוחמות עכשיו למטה בזירה. אם הן לא יעמדו על הרגליים, השופט יפסול את הקרב. לא, אוי ואבוי שיגמר ככה. בואו נראה את המהלך המטורף הזה של המנוע פעם נוספת. שירה סיני בכאבים. קדימה נועה. אנחנו רואים פה בק סופלקס כמו שצריך. וואו, איזה יופי. תקשיב, ביצוע מושלם של המנוע. שירה סיני לא ציפתה שהיא תרגיש ככה במהלך הקרב הזה, אין מצב. תראה, לא הרבה יודעים, נועה מנור מלבד היותה סטנדאפיסטית שמופיעה בכל הארץ. תראה איזה מכות היא נותנת עכשיו לשירה סיני. היא גם אלופת אירופה לשעבר בהחלקה על גלגיליות. נו מה, אתה מנסה עכשיו את הפאנצ'ים שלך מהמופע? אמיתי לגמרי. תראה איזה ביצוע של נועה מנוע. איזה שולדר בלוק, ושירה סיני שוב למטה. נועה מנוע מתניעה את המנוע והיא מוכנה עכשיו. סנברג מרוצה שם, ושי חי מתוסכל. זה לא נראה טוב. לא מבין מה קרה על המתאמנת שלו. לא מאמין לך. תראה איזה ביצוע
ביצוע של המנוע! סלאם אולימפי! יש לנו 1, 2! שירה מצליחה להשתחרר. יציאה ב2. סלאם אולימפי כמו שאבישג סנברג יכולה ללמד. אבישג סנברג מאוד מרוצה ממה שהיא ראתה כאן בדקות האחרונות. וואו. שי חי פחות. כמו שאמרנו, נועה מנור. יש לה ניסיון בתחרויות ספורטיביות, יש לה ניסיון בעמידה מול קהל, והיא צריכה לשלב את הניסיון הזה והזה כדי לנצח כאן בקרב הזו. שים לב, היא מתייעצת, אבל יותר מדי זמן. אבישג סנברג אומרת לנועה מנור ללכת על ביתה, אבל זה בדיוק מה ששירה סיני עושה ומפקיעה את המנוע. יותר מדי זמן, פה זה לא אולימפיאדה, גברת. שירה סיני שומעת את העצות של אבישג סנברג נותנת למנוע ומיישמת אותה. שי חי כרגע מפריע לשופט. יש לנו כאן משיכה בשיער. משיקת לילה טוב של שירה סיני למנוע. היא הולכת לסיים את זה עכשיו. אוי ואבוי, מנוע. לא! תהי חזקה מנוע. נועה! איזו בעיטה! איזו בעיטה טייקוונדו מטורפת של המנוע. 2, 3! בקרב נשים הראשון של רסלינג ישראל. ומנצחת בקרב נועה המנוע היא עשתה את זה! היא עשתה את זה! נועה המנוע מנור הביסה את שירה סיני! אני בשוק יואב, אני בשוק טוטלי. נועה המנוע הוכיחה הערב לכל הצופים של רסלינג ישראל. מה קורה כאן? שי חי מה עושה שם בתוך הזירה? נו באמת שי חי. מנסה ללמד את שירה סיני מה היא הייתה צריכה לעשות בקרב, ואבישג סנברג נכנסת להגן על שירה סיני. יואו! זו בעיטה מטורפת של אבישג סנברג בלי למצמץ הורידה לשי חי את הראש עם הבעיטה המטורפת הזאת. מה ראינו כאן עכשיו? פלטינום? היא נתנה לה את כל האמת בפרצוף. שי חי יצטרך לחשוב פעמיים לפני שייכנס שוב לזירה עם אלופה אולימפית. ויהיה לו הרבה זמן לחשוב על זה, כנראה בבית חולים. אבישג סנברג מושיטה יד לשירה סיני. שי חי מסתלק מן האולם עם הזנב בין הרגליים. זאת תמונת ניצחון. אבישג סנברג, נועה מנור, שירה סיני מאחדות כוחות, ונראה שיש לנו כאן נשים חזקות של רסלינג ישראל. איזה רגע מרגש. הנה יש לנו כאן לחיצת יד, נועה מושיטה יד לשירה סיני, ויש לנו כאן חיבוק בין שתי המתאבקות ההירואיות האלה. איזה קרב מטורף הן נתנו לנו כאן בזירה. והנה גם יונתן ברק, בעלה האהוב של נועה, יוצא לחגוג איתה למרות שהוא עדיין מתאושש מהתקיפה של חן מזרחי. דברים כאלה לא תראו בשום מקום. בואו נראה שוב את הרגע הגדול הזה. איזה רגע מרגש, אפילו בשביל בחור קשוח ומסוכס כמוני. בום! איזה סופר קיק של נועה מנור. בא לי לבכות. והנה הביתה של אבישג סנברג. ביי ביי שי חי. שי חי מכאן הישר לבית החולים. חברות וחברים, דברים כאלה אתם לא תראו בשום מקום חוץ מברסלינג ישראל. וואו. עד כאן החלק הראשון באירוע סיום העונה החגיגי של רסלינג ישראל, והשיא עדיין לפנינו. ההתקדשות המלכותית על המקום הראשון בטורניר האליפות של רסלינג ישראל. הקרב של יונתן ברק מול הנמר הלבן יובל גולדשמיט וחן מזרחי. מי יהיה לצידו? האם הוא בכלל יגיע לקרב הבא? האם יונתן ברק בדרך לאבד את רסלינג ישראל? כל התשובות ועוד הפתעות מחכות לכם בפרק האחרון בהחלט לעונה הזאת. כאן מהאולפנים בראש העין, שרון פלטינום פלטי ואני יואב כהן, מאחלים לכם לילה טוב.